טוב, תודה, תודה לכל מי שארגן ולכם שבאתם לשמוע, זה באמת כבוד. אז ככה קצת על עצמי לפני שנתחיל, אני כרגע בשלבים האחרונים של המאסטר שלי, בפקולטה להנדסה באוניברסיטת תל אביב, תחת ההנחיה של דוקטור דן רביב, במעבדה לג'יאומטריק דיפ לרנינג, אין לי מושג איך להגיד את זה בעברית, תסתקת בעצם בדיפ לרנינג בשילוב עם בעיות גיאומטריות לתנמדיות ודברים כאלה. במקביל בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, אני עובד בשיבה במחקר של ראייה ממוחשבת, בשילוב עם דימות רפואי, בעיקר weekly labeled classification, אבל קצת כזה מהכל. ופה אני אציג את עבודת תזה שלי בעצם, עבודה שכרגע נמצאת תחת review. Geometry enhancement from visual content going beyond ground truth, שאני מאמין שהמטרה שלה תהיה ברורה ככה תוך 2-3 שקפים. בנוגע לדברים שאני בחרתי להתעמק בהם יותר או פחות, להסביר יותר או פחות, זה היה בגדול ניחוש לפי מה שחשבתי שעניין פה אתכם, ככה שאם אני מדלג על משהו רלוונטי, לא מסביר משהו, מתעמק בדברים שהם נורא ברורים לכם, תרגישו חופשי להעיר וככה אני עושה התאמות on the go. זה טוק של בערך חצי שעה ויש לנו שעה ככה שיש לנו זמן להערות ושאלות על הדרך. זהו, אז בואו נתחיל. אז תלת מימד. בעצם מידע תלת מימדי רלוונטי להמון תחומים, רכבים אוטונומיים, AR, VR, רובוטיקה, רפואה, ובאמת כמעט בכל תחום. זאת אומרת, כל עוד אנחנו רוצים לעשות משהו שיפעל בעולם האמיתי ויצא מהעולם הדו-מימדי הזה שנקרא מחשב וכולנו רגילים לעבוד עליו, אנחנו צריכים מידע תלת מימדי. ואנחנו נעשה פה איזושהי חלוקה לשני סוגים של domains, בעצם indoor ו-outdoors, שמצד אחד זאת חלוקה די אינטואיטיבית, מצד שני, אנחנו הרבה פעמים נתהה למה משהו אחד שעובד פה לא עובד פה, ומשהו אחד שעובד פה לא עובד פה. בעבודה שלנו אנחנו מתעדקים רק ב-indoor, והסיבה להבדל הכל כך שונה בין הדומיינז האלה זה א', הסצנה היא שונה. אם אנחנו מסתכלים על דלת מימד, אז באוטדור יש לנו טווחי מרחקים ענקיים שאין באינדור בדרך כלל. הסצנה עצמה, זאת אומרת שמש, אין שמש, שמיים, אין שמיים, משתנה. וכתוצאה מכך גם הסורקים עצמם משתנים. ומה שיוצר בעיות ודאטה אחר לגמרי. באוטדור אנחנו נשתמש הרבה פעמים, ברוב המקרים בליידר, לפעמים גם רדאר, אבל בעיקר ליידר, מה שאומר שיש לנו עומק שהוא ספרסי מאוד מצד אחד, מצד שני הוא מאוד מדויק. כל עוד לא עשינו איזשהו עיבוד, אז בנקודות שיש לנו עומק, אנחנו נדע. אני אסביר ככה בגדול איך זה עובד, ליידר, לרוב זה ליידר ציקלי, יש לנו איזשהו משהו על גג של רכב לצורך העניין, שמסתובב וסורק, שולח כל פריים שלו, כל זמן מסוים כמה קרניים, מודד את הזמן עד לחזרת הקרן, ולפי זה אנחנו יודעים מה המרחק. מאוד מדויק, אבל מאוד מאוד ספרסי. באינדור יש לנו טכניקות אחרות, אני חושב שיש כמה סוגים של סורקים, ניתן דוגמה לאחד מהם, ניתן את הקינקט, כי מייקרוסופט, אז אנחנו מקרינים איזשהו פאטרן באינפרה אדום, לפי זה אנחנו יודעים את המיקומים של כל קבוצת פיקסלים, ואנחנו רואים בעצם את המרחק של אותה קבוצה, חושבים את המרחק של אותה קבוצת פיקסלים. הבעיות פה הן שאנחנו מקבלים עומק ברזולוציה יותר נמוכה מה-RGB שטוען לו. חלק מהמקרים זה בעיות פיזיקליות סלש מכניות בסורק, זה לא תמיד קורה, אבל זה קורה ברוב המוחלט של המקרים. חוץ מזה, יש לנו קוונטיזציה די משמעותית. זה קורה בעיקר בסורקים ישנים, פחות בסורקים החדשים, בסורקים החדשים יש רעש אחר במקום. ובכל הדאטה סטים הצפופים של העומק, שהם publicly available, זה קיים. לא מצאתי אחד שאנחנו מקבלים בעומק צפוף, בלי קוונטיזציה,
בין היתר כי פשוט מאוד מאוד קשה לשמור דאטה בלי קוונטיזציה, זאת אומרת אם היה לי דאטה סט של טרה, אני הופך אותו לכמה טרות וכבר נהיה מאוד קשה לעבוד איתו. ויש ערכים חסרים. וערכים חסרים זה נשמע קצת כמו מה שהיה לנו קודם הליידר, אבל זה שונה מהותית. כי פה, בעוד שכל התמונה צפופה, יש לנו אזורים שפשוט הסורק לא הצליח למדוד. זה יכול להיות בגלל שאנחנו חורגים למעלה או למטה מגבולות הסריקה של הסורק. כמו שאפשר לראות בתמונה מצד ימין, אם אנחנו נסתכל על RGB יש חלון כזה ומאחוריו אנחנו רואים את הבניין הבא, אבל אין לנו את ערכי העומק בגלל שהבניין הבא רחוק מדי פשוט. זה יכול להיות דברים מבריקים, מנורות, you name it, יש משהו שזה יפריע לו. הרבה יותר תלויות בסוג הסורק, ככה שאנחנו לא ניכנס לזה יותר מדי. חוץ מזה, והדבר אולי הכי משמעותי פה, זה דרך ההצגה, לא הכי משמעותי, אבל זה משהו שמשמעותי להבנת הבעיה, דרך ההצגה של העומק שלנו. בניגוד להרבה מקרים שאתם תראו איזשהו heat map, שהוא מייצג את העומק, מה שאנחנו עשינו זה לקחת את העומק, להקרין לפוינט קלאוד, וליצור איזשהו משהו, ובעצם לעשות תמונה של המש הזה. זה מאפשר לנו, שנייה, אני אשים סמן, זה מאפשר לנו בעצם לראות את הבעיות החבויות בתוך מפות העומק האלה. הפסים שאתם רואים כאן זה בעצם לא פסים, זה סוג של מדרגות. זאת אומרת, בגלל שאנחנו עובדים באינטג'רים של בין 0 ל-255, וזה הדבר שנקבל ברוב הדאטה סטים, אז אנחנו רואים שכל האזור הזה בעצם מקבל את אותו מרחק מהסורק, זה יהיה 2, אז כל מה שפה הוא במרחק 2, מה שמן הסתם הוא נכון, כל אלה יהיו במרחק 3 וכן הלאה. אנחנו מקבלים סוג של מדרגות לכל אורך הקיר במקום הטרנספורמציה החלקה, שהיינו מצפים לקבל מסורק אידיאלי. אני רק אצליח להעביר את השקף והכל הזה. טוב, אז אם אנחנו רוצים ככה לפרמל את הבעיה, אז אנחנו רוצים להשתמש בתמונת RGB ברזולוציה גבוהה, בשביל סופר רזולוציה ורפיינמנט, שאין לי כל כך את המילה בעברית, של מפת העומק שהיא ברזולוציה נמוכה. עכשיו הרפיינמנט פה הוא מודגש ביחד עם הסופר רזולוציה, כי כמו שראינו בתמונה מצד ימין, העומק מהסורק לא מספיק טוב לנו, וזה הגראונד טרוס בכל אחד מהדאטה סטים שקיימים. נסתכל קצת על עבודות רלוונטיות קשורות בתחומים דומים. אני אתמקד פה רק בדברים שעובדים על פריים אחד, לא על וידאו ולא על שתי תמונות מכיוונים שונים, סטריאו ודומיו. בעיקר כי זה פשוט פחות רלוונטי, ואני לא רואה סיבה להיכנס לזה, אז העבודות הדומות מתחלקות לשלושה סוגים. Depth Super Resolution, או DSR, שבגדול במקרים האלה אנחנו לוקחים רק את מפת העומק ברזולוציה נמוכה כאינפוט, ומעלים לה את הרזולוציה, בלי שום מידע על הרזולוציה הגבוהה. במקרה הזה אנחנו נצטרך לעשות איזה שהן הנחות, או ללמד איזושהי רשת שבעצם תשנן קצת דברים, תנסה להניח מה היה כאילו קרנל הדאון סמפל, למרות שתיאורטית אין לנו, בפועל כמובן שיש לנו קרנל דאון סמפל, אם אנחנו עושים את זה סופרוויז. מאוד פשוט, לפחות קונספטואלית, או יותר נכון, בעיקר קונספטואלית זה פשוט, אבל שוב, קצת יותר קשה, כי אין לנו מידע ברזולוציה גבוהה. Depth Estimation בעצם הולך על הצד השני. תחום מאוד מעניין לדעתי, שמה שקורה פה זה שאנחנו לוקחים רק תמונת RGB ומנסים לנבא את העומק של התמונה, את מפת העומק, בלי סורק RGB, בלי סורק עומק. מה שאומר שתיאורטית ברגע שהתחום הזה יבשיל ויהיה מספיק טוב, אנחנו לא נסתר סורקי עומק. אנחנו מאוד רחוקים משם כרגע, אבל זה תחום סופר מעניין, ככה לוקחים דברים ש חיצוניים לתמונה, או דברים שהם שוליים בתמונה, שאנחנו לא היינו מסתכלים עליהם, למשל הבלר קרנל, שזה בעצם הטשטוש שנובע מהמרחק ממוקד העדשה, בזמן הצילום, ולפי זה משערכים את העומק. קבוצה אחרונה, Color Guided DSR, שזה בעצם הקבוצה שאנחנו שייכים אליה, אנחנו עושים פיוז'ן של RGB, ברזולוציה גבוהה,
עם עומק ברזולוציה נמוכה. העובדה שיש לנו עוד מידע לרזולוציה הגבוהה מאפשר לנו להיות יותר קרובים לסצנה שנסרקה באמת, ששוב, אני אחזור על זה המון פעמים, זה מה שמעניין אותנו, הסצנה שנסרקה. מה רציתי להגיד? לא זוכר. מאפשר לנו להיות תואמים לסצנה שנסרקה. חוץ מזה, שברוב הסורקים, או שה-RGB הכרחי לתהליך הסריקה, כמו למשל היסטריה, או שהוא פשוט מובנה בפנים כי אפשר, ומי שישתמש בסורק הזה יצטרך כבר RGB, אז פשוט החברה מכניסה אותו. מה שאומר שיש לנו שתי אופציות, או לרכוש את תמונת ה-RGB ובעצם לזרוק אותה לפח, או אם כבר רכשנו אותה להשתמש בה, וזה מה שגרם לנו ללכת על התחום הזה, פשוט כי אנחנו לא רוצים לזרוק מידע שכבר קיים לנו. חוץ מזה, דיברנו כבר על זה ש... אוי, אני רואה שהרזולוציה של התמונה ששמתי בצד קצת ירדה, אני מקווה שזה רק פה. הנקודות הקטנות האלה שאתם רואים לא אמורות להיות פה, זאת אומרת, אמור להיות רק קווים, אני מצטער על זה, כנראה בשמירה עשיתי את זה משהו לא בסדר. חבל, זאת אומרת, טיזר שלי. בכל מקרה, דיברנו על זה שהגראונד רות' פה הוא לא אידיאלי. זה מה שגרם לנו ללכת לכיוון ה-un או self-supervised learning, ובעצם לנסות לא להשתמש בגראונד רות'. הוא לא מספיק טוב, הוא מכיל ארטיפקטים, ואנחנו לא רוצים להשתמש בו. אנחנו נראה עוד מעט מה עשינו בשביל בערך להשתמש בו, אבל בגלל שהוא לא מספיק טוב, ואנחנו גם לא רואים פרטים קטנים, או אפילו פרטים בינוניים, העדפנו לא להשתמש בו. דוגמה טובה לכך זה השמיכה הזאת. אם תסתכלו פה, אתם רואים שמיכה אפורה, היא די בולטת, היא לא כל כך קטנה. ממפת העומק, טוב, האמת שקצת הורדתי לה את הרזולוציה איכשהו בטעות, אז בכלל לא רואים את זה, אבל אי אפשר לזהות אותה במפת העומק הזאת, בגלל הקוונטיזציה, בגלל שהשינויים בעומק קטנים מגודל מדרגת קוונטיזציה אחת. חוץ מזה, שאחרי שפתרנו את הבעיה הזאת בצורה של self-supervised, יכולנו לעשות את זה בעצם, לתת את הפתרון הזה גם ב-zero shot, ובעצם להפתם את הרשת, סליחה, הלא מאומנת, על תמונת RGBD 1, וככה לקבל בעצם את הפרדיקציה הזאת. אגב, התמונה שבחרתי פה, היא מ-zero shot, מאוד קשה להבדיל בתוצאות שלנו בין ה-zero shot לרגיל, בלי ממש להכיר את הרשת. סליחה. הפוך. אוקיי, אז הארכיטקטורה זה משהו שאני לא אכנס אליו יותר מדי, אני ככה אזרוק במשפטים את הקונספטים שלדעתי מעניינים, אם משהו מעניין פה... אפשר שאלה קצרה? רק בשקף הקודם. מה שלא ברור לי, אם אין לך ground truth מדויק, אז אין לך בעצם למה להשוות, אין לך דרך לבדוק את הדיוק שלך, זה נכון? אז הגראונד רוץ הזה מאפשר לי לדעת שאני בערך מדויק. ובוא נגיד שהיינו צריכים קצת להתאמץ בשביל להבין איך אנחנו בודקים את זה, זה יהיה בסוף. זאת אומרת, הדבר האחרון שאני אראה במצגת זה איך אנחנו באמת בודקים את הגראונד רוץ, או בודקים את המהימנות לסצנה שנסרקה בניגוד לגראונד רוץ. אני מקווה שזה יענה לך על השאלה, אם לא, אני אשמח אם תשאל בסוף וככה. אוקיי. אוקיי, תודה. השאלה היא לגבי מה רגע, מי מדבר? סליחה. דורון, השאלה היא מה loss function. אז יש כמה loss functions ואני אגיע אליהם ממש עוד כמה שקפים. היה לי שאלה קצת דומה למה שדורון, אבל לא בדיוק. יכול להיות מאוד שזה עניין של תצוגה, כמו שאמרת לגבי השינויים הקטנים, יכול להיות שהשינויים הקטנים הם אמיתיים, נגיד לגבי השמיכה, כי ההבדל בין, ככל שהם קטנים, וזה פשוט עניין של, שבגלל שיש מספרי קיצון, יש על הסקאלה, ולגבי זה לא רואים את כל ההבדלים. האם בדקת באמת לקחת את זה? אתה יכול לחזור למשפט האחרון? שיכול להיות שזה עניין של סקאלה בניעוץ, בהצגה. זאת אומרת בהצגה. ההצגה כרגע זה מש תלת מימדי שעשיתי סקרין שוט שלו מלמעלה. מה שאני אומר שזה עניין של סקאלה, שאני צריך כאילו לשים פה על התמונה גם את הסקאלה עצמו של הערכים.
כי אחרת מאוד יכול להיות שיש לך ערך קיצון שבגראונד טרוס הוא מושך את כל האפורים, ובאוז הוא הסקאלה קצת שונה, אז זה משהו שיכול להטעות כאילו מהבחינה הזאת. זהו, אז זה מה שניסיתי להדגיש קודם, ויכול להיות שאני צריך להסביר את זה קצת אחרת. אין פה סקאלה, כי אנחנו לא מסתכלים על זה כהיטמאפ, כמו שעושים ברוב העבודות, אלא בעצם רינדרתי את זה לתלת מימד, את הסצנה, לקחתי את העומק, עשיתי פרוג'קשן לפוינט קלאוד, ממנו יצרתי מש ובעצם צילמתי את זה. אז מה שאתם רואים פה זה לא היטמאפ, שזה מה שבאמת קורה ברוב המקרים בעבודות אחרות, אלא ממש צילום של סצנה מרונדרת. ואז אין סקאלה. הכל אפור כי זה הצבע הדפולטיבי של החבילה שעבדתי איתה. זאת אומרת, זה היה נראה לי מוזר לבחור צבע אחר. אבל זה אפור, סתם כי בחרתי אפור. זאת אומרת, זה יכול להיות אדום באותה מידה. הצבעים פה, השינויים בגוונים, מייצגים צל. יש להם איזושהי תאורה בזה. לא הבדלים בעומק. זה ענה או שלא הבנתי את השאלה? זה כן ענה, אבל אני חושש שיכול להיות, עכשיו יכול להיות שיש לך ב-ground truth ערך מאוד קיצוני, ולכן יש לך מתיחה של הרמות אפור, בניעוד של התמונה. עכשיו צילמת תמונה, אבל יכול להיות מאוד שהערכים הם קרובים כאילו אחד לשני, כי זה פשוט יש משהו אחד שהסקאלה היא, הסקאלה של הערכים עצמם, של הנראות הוא שונה, ולכן בגלל זה אתה לא רואה את השינויים הקטנים, כאילו לכאורה, אבל אם תעשה זום אין, כאילו על הערכים שם, אני לא יודע, כן, יכול להיות, אתה אומר, הם מאוד קטנים, השינויים, מה שאתה אומר, בגראונד טרוס ואוז, הם כאלה מאוד משמעותיים שונה, אבל אני לא יכול לדעת, כשאני מסתכל על התמונה, אם באמת זה נכון. זה ברור, אני לא יודע. זה נכון, אבל התמונה נשמרה עם 256 ערכים. זאת אומרת, אם יש לי ערך אחד קיצוני, אז בדאטה סט, הוא יזיז הכל והוא יעשה את השיפט הזה, לפני שהתמונה הגיעה אליי. זאת אומרת, בגראונד טרוס, הוא כבר עושה את זה. יש שם 256 ערכים, לא משנה מה רמות, כמה רמות עומק יש. ובאמת, אותם ערכים קיצוניים בעצם פוגעים בגראונד טרוס, ולא רק בהצגה. זאת אומרת, כבר ברכישה ובשמירה של התמונה שמי שפרסם את הדאטה סט הזה עשה, זה נשמר כ-PNG עם 256 ערכים. אוקיי? בסדר. טוב, אז נמשיך. הרכיבים של הרשת. אז הדבר הראשון זה Edge Extraction, הדבר היחיד שיש לי להגיד עליו זה לוקח Grayscale Image או Depth, אנחנו נשתמש בזה כמה מקרים, ומוצאים מפה בינארית Edge vs. No Edge, ובעצם מוציא תמונה של 0-1, אני יודע שפה בתמונה זה נראה כאילו יש גם אפורים, אין, זה רק עניין של הוויזואליזציה, זה הכל או 0 או 1, Edge vs. No Edge. DSR module, בעצם הדבר המרכזי פה בעבודה, מה שמעלה את הרזולוציה כל פעם פי 2, ובעצם אנחנו נכנס אליו עוד רגע. Refinement module, אני אזכיר אותו במשפט עוד רגע. הוא חוזר על עצמו גם בתוך ה-DSR. אז זה ה-DSR module, אם אנחנו עושים זומים ומסתכלים פנימה, לא צריך באמת להיכנס לפרטים, אני אדלג פה על הרוב. מה שחשוב, ה-input. depth ב-HLW, grayscale עם edge map, שתי h על שתי w, ומוציא depth map של שתי h על שתי w, שהיא defined ועברה את כל התהליך הזה. הרכיבים פה, upsample module, לא באמת מעניין כרגע, וה-refinement module, שהדבר היחיד שמעניין בו זה העובדה שאנחנו משתמשים, וזה לא המצאה שלנו, במשהו שנקרא dilated inception module, dilation convolutions, dilated convolutions, הראו שהן משפרות בעיקר שפות, אבל בגדול הכל, וכל מה שקשור לדנס פרדיקשנס, אם זה סגמנטציה וסופר רזולוציה, אז החלטנו גם אנחנו להשתמש בזה. ועכשיו ה-loss functions. אנחנו נתחיל ממשהו שקראנו לו sleeve loss, שזה ה-loss הכי מעניין לדעתי לפחות, והוא מה שנותן לנו ככה לעבוד בכל הצורות שתיארתי קודם. אז אנחנו רואים את הקיר הזה, מה שראינו כבר קודם. השינוי בו הוא חלק, מצד שני, פה יש לנו את הקוונטיזציה הזאת, שבעצם
יוצרת שינויים חדים, מדרגות כאלה, ואם נסתכל פה, אנחנו רואים את הקו הישר הזה שמתאר כאילו את הסצנה שנסרקה, בעוד הסצנה הסרוקה, הסצנה השמורה בקובץ, היא האדום, הקו המקוונטט. מה שאנחנו עשינו זה בעצם ליצור לוס שלא מעניס, לא מעניש את הערכים שיעברו קוונטיזציה לגראונד טרוט. מה הכוונה? אנחנו לוקחים, אם אנחנו עובדים באינטג'רס פשוט, אז אנחנו לוקחים את כל הערכים שהם חצי מעל או מתחת לאותו ground truth, ושמים להם לוס אפס. מעבר לכך אנחנו עושים לוס לינארי. אפשר לראות ככה שבמקרה הזה, אם אנחנו נסרוק את ה... ניתן בתור פרדיקציה את הסצנה האמיתית, אנחנו נקבל לוס אפס, ו... לפעמים מעל, לפעמים מתחת, אבל זה הטווח שאנחנו נעבוד איתו, ככה שאנחנו לא נעניש בכלל את הסצנה האמיתית, אבל תנועה שההגדרה שלנו היא גדולה מדי מאותו ground truth לא טוב, בעצם תייצר לוס ותגרום לשינוי. אם אנחנו רוצים לעשות את זה קצת יותר פורמלי, אז המשוואה היא ה-L1 שבין, או, לא ה-L1 עדיין, אלא ההפרש בערך מוחלט בין ה-ground truth לפרדיקציה, פחות S, שזה איזשהו סליב שבדרך כלל בערך דיפולטיבי בגלל שאנחנו על אינטג'רס, הוא חצי או חצי פלוס איזה אפסילון. ואנחנו עושים לזה רליו או מקסים אפס. פה אמורה להיות לכם איזושהי בעיה או משהו אמור להציק לכם, וזה העובדה שהלוס הראשון שאני מראה לכם מתייחס לגראונד טרוט. ובעצם המטרה של הלוס הרי היא להיות קרובים לגראונד טרוט. אבל בגלל שהלוס הזה מאפשר לנו איזשהו דיטאצ'מנט, איזשהו ריחוק מאותו גראונד טרוט, אנחנו יכולים בעצם להחליף את הגראונד טרוט באיזושהי אפרוקסימציה טובה, או אפילו אפרוקסימציה שהיא בסדר לגראונד טרוט, ולקבל תוצאות טובות, או במקרה הזה זהות לחלוטין למה שהיינו מקבלים בצורה שהיא סופרוויזד. אז מה שאנחנו עושים, בעצם במקום להשוות באמת לגראונד טרוט, אנחנו עושים אינטרפולציה לאינפוט, פשוט לגודל שאנחנו רוצים, ואנחנו משווים לאותה אינטרפולציה כ-ground truth. ככה אנחנו לא באמת צריכים ground truth, אנחנו יכולים לעשות את זה unsupervised לחלוטין, זה מה שמאפשר את כל הרעיון של לא לעבוד עם ground truth בכלל, ועדיין להישאר קרובים למקור. כשההנחה מתחת היא שאין שינויים יותר מדי גדולים בתוך טווח האינטרפולציה, ובעצם הקירוב הוא מספיק טוב, הוא מספיק קרוב בשביל מה שמעניין אותנו, ורחוק בתחומים שכבר לא מעניינים אותנו, כי זה באמת הקפיצות החדות של המדרגות, שאנחנו גם ככה רוצים להעלים בסופו של דבר. כמו שהבנתם כבר... אפשר עוד שאלה? כן. כשאתה אומר אינטרפולציה לגראונד טרוס', אז הכוונה היא ש... אוקיי, אז אתה פשוט סוג של מחליק את תמונת הדפת, נכון? זה מה שאתה עושה. כן, אני לוקח את האינפוט שהוא ברזולוציה נמוכה, מותח כתוצאה מזה הוא מוחלק, ומשתמש בזה בתור כאילו ground truth, וזה ground truth head כזה, ולפי בדיקה שעשינו התוצאות זהות לחלוטין. אוקיי, תודה. אז אין שום סיבה להשתמש בזה. אוקיי, אז בגלל שכבר הבנתם שאני לא אוהב את אותן מדרגות, אז בניתי לוס שהוא ספציפי לאותן מדרגות. אם נסתכל בצד ימין, אתם רואים למעלה מפת עומק בצורת heatmap, ככה נהוג להציג אותם ברוב העבודות. הבעיה פה היא שזה נראה טוב, זאת אומרת, העומק נראה באמת טוב. נראה חלק, נראה זה, אבל אם נסתכל על ה-edges, שבמקרה הזה פשוט השתמשתי בסובל בשביל הפרזנטציה, אז אנחנו רואים שיש המון שפות פה שנובעות שוב מהמעבר באינטג'רס לאורך הקיר. אז מה שעשינו פה זה לוס שבעצם לוקח את ה-edge map, את מפת השפות של ה-depth ושל ה-grayscale, ובעצם מעניש רק שפות שנמצאות ב-depth ולא נמצאות ב-grayscale. אנחנו לא מענישים הפוך, אלא אנחנו מענישים רק מה שקיים ולא אמור להיות.
גם אם אין את מה שאמור להיות, הלוס הזה לא נוגע. אתם יכולים לראות ששפות כמו השפה הזאת, שמייצגות משהו שהוא אמיתי, שזה הדבר הזה פה, באמת צבועות בירוק, מה שאומר שלא יהיה להן לוס, מצד שני, כל המדרגות האלה באדום. חוץ מזה, דיברתי על ערכים חסרים קודם, אז יש פה הדגמה די יפה, שאתם רואים את המנורות שפשוט צבועות בסגול, כי סגול זה אפס בקלר מפ הזה, וזה מה שמייצג לנו את כל הערכים החסרים. אז הלוס הזה מחליק ספציפית את אותן שפות שברכה למילה, שקיימות רק בדף ולא בשאר הדומיינס. נשאר לנו שני לוסים, אני אעשה אותם בסדר הפוך ברשותכם, אז נתחיל מהטוטל וריאשן כי זה הכי פשוט. הטוטל וריאשן פשוט יוצא לנו אאוטפוט חלק, מה שקצת עוזר לנו להוריד ארטיפקטים, בעיקר ארטיפקטים קטנים למען האמת, למרות שזה מפתיע, אבל הוא ממש עוזר כך שהאאוטפוט יהיה ויזואלית הרבה יותר יפה. והסייקל לוס, שזה משהו שהוא קצת יותר מעניין. אם תסתכלו בצד ימין על ה-RGB הזאת, יש לנו את ה-edges של אותו, של ה-grayscale שלה. אנחנו עובדים פה עם תמונות grayscale, פשוט זה א' מבלבל וב' לא יפה בעין להסתכל פה כל הזמן על תמונות grayscale, אז אני מציג את ה-RGB, אבל הרשת מקבלת grayscale, כי אין צורך באמת בצבע. אז ככה, אנחנו רואים פה את ה-edges של ה-depth map, של ה-ground truth כרגע, לא שלנו, ודאג'ל של ה-RGB. אנחנו רואים א' שיש את אותה קוונטיזציה בסדר הבנתי כבר נמצא בכל מקום, אבל אנחנו יכולים לראות שבאמת השפות פה מתנהגות קצת אחרת. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים פה על הקווים האלה, אז אמנם לא רואים אותם בעומק, אבל אנחנו רואים שגם כזה הלכלוך מסביבם, כנראה הצללה גורמת לסף להיראות שונה. מה שלא אמור להיות בעומק, כי הצללות לא אמורות להשפיע עליו יותר מדי. אז שאהבנו קצת השראה מסייקל גן, שבעצם הפך סוסים לזברות ולהפך. בהנחה שכל המידע מוכל אחד בשני, פשוט צריך לעשות איזושהי טרנספורמציה, והשתמשנו באותו רעיון. בנינו רשת שממירה שפות של עומק לשפות של גרייסקל, ואימנו אותה להמיר את הפרדיקציה של העומק לפרדיקציה של הגרייסקל. בהנחה שזה יגרום מצד אחד ל-edges שיצאו מהעומק להכיל את המידע שקיים ב-RGB, אבל לא להיות זהה לו. למשל, אם אני רואה מלא תמונות כאלה, ואני רואה בעומק רק את הקווים האלה, בלי כל הדברים של ההצללות והלכלוך מסביב, אז הרשת יכולה ללמוד לעשות את ההבדל הזה, ובעצם אין לנו באמת צורך שזה יהיה אחד לאחד. זאת אומרת, לשים פה L1 במקום כל הדבר הזה, היה גורם לשפות להיות זהות, וזה היה בעצם פוגע לנו בתוצאה. אופס. היה לי שאלה בנוגע לשקף הקודם, האמת. הנחה, כן, בדיוק. הנחה שלך שלגבי אג'ים, שהם יושבים בעצם בצורה מדויקת, אחד על השני. איך, עכשיו אמרת, איך יצרת מפת דפת, מאיפה זה מגיע, לידאר, זה לא מדויק, בדרך כלל זה לא יישב על תמונה או מטריצה, כאילו בדרך כלל, אם השתמשת בסטריאו, אז אני יכול להבין ששם אולי כן יש לך RGB ששבת ברגיסטציה, אבל בדרך כלל יש פה קושי מסוים רק לשים את הפיקסלים של RGB בצורה מדויקת על תמונת הדפת, איך הצלחתם להתגבר על זה? יפה, אז הנקודה יפה, והסיבה שלא נכנסתי אליה היא כי לא עשינו את זה. אנחנו עובדים פה על דאטה סטים שהם publicly available, וכבר עשו את זה. זאת אומרת, אם זה דאטה סטים שהם מיועדים לסלאם, או שמיועדים למשימות אחרות של RGBD, בכולם כבר עשו לנו את זה. זאת אומרת, אם אני זוכר נכון, ואני לא בטוח שאני מדייק במקרים האלה, ב-NYU, שזה דאטה סט שאני לא אכנס אותו למצגת, עשו את זה ידנית, במקומות אחרים עשו את זה בצורה שהיא יחסית אוטומטית, ורובם עובדים או עם סטריאו או גם עם סטריאו, הדאטה סט הבא שאני אציג הוא מסטריאו, אז פשוט עשו בשבילי את העבודה הקשה. היו דאטה סטים שהתחלנו לעבוד איתם ופסלנו אותם בדיוק בגלל הבעיה הזאת, דווקא דאטה סטים שמאוד אהבנו ומאוד רצינו להציג עליהם תוצאות, בדיוק בגלל זה, זאת אומרת, אין לנו
פתרון, פשוט נתנו לאנשים אחרים לסדר את זה, כי זה כבר publicly available. אז יכול להיות שיכנסו ארטיפקטים בתהליך ידני, שאתה פשוט זה חלק מהדאטה עכשיו. זה סתם הערה. נכון, אבל זה חלק מהדאטה לכל מי שעובד על הבנצ'מרק הזה, אז אנחנו בסדר עם זה. זאת אומרת, אנחנו לא אוהבים את זה, אבל כשזה מה יש ואתה רוצה לעבוד על בנצ'מרק שהוא פומבי, אז אין באמת ברירה. זאת אומרת, אנחנו מתמועדים זה כמו שזה. מקווה שזה עזר. טוב, אז תוצאות. את התוצאות חילקנו לשניים, quantity וqualitative, בעצם נתחיל מתוצאות שהן בגדול תמונות יפות. שוב, אני אזכיר את זה, כי יכול להיות שלא הייתי ברור מספיק. אנחנו לא רואים פה heatmap. אנחנו רואים בעצם את מפת העומק שהקרנו לתוך point cloud, בסצנה תלת ממדית, הפכנו את הפוינט קלאוד לנש בשביל בגדול שהתמונה תהיה יפה, וצילמנו את זה ממש עם מצלמה על הסצנה. ככה שרמות האפור פה מייצגות דברים שקשורים להצללות, ולא דברים שקשורים למרחקים בעומק, אתם רואים את זה כסצנה פשוט. אז נסתכל בחלק העליון דבר ראשון, אנחנו רואים את ה-RGB, נורא יפה, מדיח, ארונות ורצפה, ובצד ימין אנחנו רואים את העומק המקוונטט. בדרך כלל אנחנו נראה פסים כאלה עדינים כשאנחנו מסתכלים בדיוק מאותה זווית של העומק, של ה-RGB, וככל שנזוז אנחנו נראות אותם קצת יותר משמעותיים. אבל כמו שאתם יכולים לראות, אי אפשר להבין כל כך מה קורה פה, אי אפשר להבין שזה מדיח, בטח שלא איפה מתחיל ונגמר ארון. כשאצלנו המידע הזה קצת שוחזר, אפשר לראות את, את השקעים האלה, ואת העובדה שיש מדיח, גם לא מושלם, אבל יותר טוב מהגראונד טרוף, גם במאומן וגם בזירו שוט. אגב, חלק מהתמונות בזירו שוט יצאו פחות טובות מהרשת המאומנת, חלק יותר, לא מצאתי וחיפשתי סיבה או אפיון לדבר הזה, פשוט קרה. אם נעבור לעוד תוצאות, אז אנחנו יכולים לראות שהמדרגות פה על הקיר באמת מאוד גדולות, בנוסף על התקרה, מן הסתם זה נעלם לגמרי בהצגה אצלנו, שתוך כדי אפשר לראות את הפאטרן, טוב, פה קצת ירדה רזולוציה, אז קשה לראות את זה, אבל כשמסתכלים מקרוב אפשר לראות ממש את הפאטרן הזה, לא בולט כמו שהייתי מצפה שהוא יראה, אבל קיים, אותו דבר לגבי הקווים של העץ כאן, שפה מוגשים אפילו קצת יותר מדי, אבל זה קורה. יש לי רק שאלה לגבי הזירו שוט, כאילו מה זה בטריינד, כמה זה קרוב? לא הבנתי את השאלה, מה זאת אומרת מה זה טריינד? כשאתה אומר זירו שוט, הוא לא ראה את הסצנה הזאת בכלל, נכון? הוא לא ראה כלום. וכשהוא ראה, אז כשהוא... מתחיל את זה בסייבר, ופשוט מריץ אופטימיזציה על אותה תמונה. נשקול את הכלליות. אז כשזה היה בטריינד, מה הוא ראה מהסצנה הזאת? הוא ראה תמונה דומה, אבל לא בדיוק, או ראה בדיוק אותה תמונה? אז בדאטה סט הזה, מה שהוא ראה זה בעצם חדרים אחרים. הדאטה הזה מחולק ל-100 וקצת חדרים, ובעצם לקחתי חלק מהחדרים לטריינד, חלק מהחדרים לטסט. זה אותו בניין אם זה מעניין, כי כל הדאטה סט הזה מגיע מאותו בניין, אבל החדרים שונים מהותית. אוקיי, ברור. טוב, בשביל לראות ככה שאנחנו קונסיסטנטים, לפחות עם מה שאנחנו מצפים לקבל בתור בני אדם, לקחתי את אותה תמונה, ה-RGB שאתם רואים למעלה, ופשוט סובבתי אותה. אבל את ה-RGB מן הסתם אני לא יכול לסובב, אבל בגלל שיש לנו מש בתלת מימד, אני יכול פשוט לסובב ולהסתכל מזוויות שונות. אז אנחנו רואים ש... באמת האזורים החלקים שאנחנו מצפים שיהיו חלקים, חלקים מכל הזוויות, מה שלא קורה בגראונד טרוף, הקוונטיזציה מעוותת פה את הידיות, לא ברור מה קורה כל כך איפה, כשאצלנו אפשר לראות קצת, טוב צריך להסתכל מקרוב, אבל אפשר לראות קצת את הידיות, הספה נשמרת קונסיסטנטית, ואפשר לראות שזה בעצם תואם את מה שאנחנו כבני אדם היינו מצפים לראות, מזוויות שונות, בניגוד לאותו גראונד טרוף, שקיבלנו עם הדאטה סט. עכשיו, בגלל שאנחנו רוצים לפרסם מאמר, אנחנו צריכים להשוות לשיטות אחרות. אז הסתכלנו באמת על כל ה-state of the art, ומה שמשותף זה שכולם עומדים בצורה שהיא supervised, וכולם מודדים שגיאה מה-ground truth. עכשיו,
הם עושים עבודה מצוינת, השגיאה מהגראונד טרוס היא באמת קטנה, אתם יכולים לראות גם פה וגם בשאר התמונות שאני אראה, הם משחזרים את הגראונד טרוס בצורה יפה, וזאת גם הבעיה שלהם. זאת אומרת, הם ברוב העבודות באמת קופים את העניין הזה של 256 ערכים, כי זה נותן מספר יותר יפה בסוף, ואין מה לעשות, אנחנו בעולם תחרותי, אנחנו רוצים להראות MSE, MAE, איזושהי שגיאה, כמה שיותר קטנה. אז בשביל להיות עוגנים, בדקנו גם עם וגם בלי אותו קוונטיזציה שהם מכניסים בסוף, זה לא שינה יותר מדי. זהו בגדול, אתם יכולים לראות בשורה התחתונה שבאמת התמונות מאוד דומות אחת לשנייה, ground truth ושתי השיטות שהצגתי פה, בעוד ששלנו שונה. מה שמעניין התמונה הזאת, תסתכלו על הריבוע הכחול, יש פה את הפינה של השטיח שאתם רואים כאן, אז אומנם קשה לראות את זה, אבל אם מסתכלים בזומין, ממש אפשר לראות את השטיח פה, מה שמין סתם לא קיים בתמונות האחרות. נעבור זריז, כי כבר הבנתם את הקונספט. מדרגות בכולם, אצלנו חלק, וטקסטשר, שגם פה הרסתי את התמונה עם נקודות, אני מצטער על זה. כל המצגת שלי תמונות ואיכשהו הרסתי את האיכות שלהם. אבל רואים פה ממש את הקווים של העץ. ואז הגענו לשלב שנשאלתי עליו בהתחלה, אני לא זוכר מי שאל, של איך אני מראה שאני באמת תואם את הסצנה האמיתית. וניסינו לחשוב מה קורה בעולם האמיתי. זאת אומרת, אני עכשיו ארצה, לא יודע, לפתוח סטארט-אפ או לעשות איזשהו ניסוי, ואני ארצה לקחת מצלמת עומק זולה, ולשפר את הרזולוציה שלה. אז מה אני אעשה? אני אקח משהו off the shelf, ואני אאמן לפיו אם יש לי רזולוציה גבוהה, ברוב המקרים לא תהיה לי רזולוציה גבוהה, אז אני פשוט לקנות צורק באמת טוב עולה המון כסף. אז מה שאני אעשה זה פשוט לקחת משקולות מאומנות על איזשהו בנצ'מרק מוכר, ולהשתמש בהן. וזה מה שעשינו פה. אז רצינו משהו שייצג את העולם האמיתי. וזה משהו שככה, תעבור שקף, לקח קצת זמן ונתקלנו בדאטאסט שנקרא ETH3D, דאטאסט שמיועד גם לסלאם וגם לסטריאו. לקחנו את החלק של האינדור של הסטריאו במקרה הזה. מצד אחד הוא מאוד מדויק ולא מקוונטט, אבל מצד שני הוא ספרסי מאוד, מה שאומר שאנחנו לא יכולים לאמן עליו. וזה בסדר. כי השתמשנו בו בעצם בתור איזשהו מבחן לרשת שהיא כאילו מאומנת. אז מה שעשינו זה לקחנו אותו, השתמשנו במקס פולינג, כי פשוט הערך עצמו מרופד באפסים. אחרי המקס פולינג עשינו איזשהו תהליך של אימפיינטינג שאני אדלג עליו כרגע, וקיבלנו דנס דפת שהוא מדויק, זאת אומרת הוא לא מקוונטט. את זה העברנו קוונטיזציה בשביל שזה יתאים לאינפוט של כל הרשתות האלה. לתוצאה הזאת שזה כאן, עשינו סופר רזולוציה בעזרת ה-RGB בכמה שיטות שלנו ובסטייט אוף דה ארט האחרות. סליחה, מה זה הבילינג? פשוט לקחנו את הערכים ותחמנו את זה ל-256 בשביל שנקבל אינפוט מקוונטט בעצם, כמו כל האינפוט בכל השיטות האחרות. 256 בינס, בצורה לינארית. אתה יכול לתאר גם את הרשת עצמה? את הרשת עצמה ממש... אוקיי, דילגתי על זה קודם את האמת. CNN? מה? השתמשת ב-CNN, איזשהו סוג של CNN? כן, אז הרשת היא בגדול קונבולוציה. כל השכבות פה הן שכבות קונבולוציה, dilated או undilated, נעלם למבנה. שזה הבילדינג בלוק העיקרי, הרפיימנט מודול הזה, פה קונבולוציה ודקונבולוציה בשביל לשנות את הגודל, הרפיימנט מודול שמקבל את ה-upsample depth features עם ה-edges של ה-grayscale, בעצם התפקיד שלו לעשות fusion, אז הוא מתחיל מ-dilated inception מודול, עובר עוד כמה קונבולוציות ומוציא output in channel 1, שזה בעצם העומק, הסייקל פשוט קונבולוציות, רצף של קונבולוציות. שמרנו על הרשת יחסית קטנה, זאת אומרת, המטרה שלי הייתה לעשות פה רשת קטנה בשביל שיוכלו להשתמש בה כשלב ראשוני למשימות אחרות, זה מה שאנחנו ככה עובדים עליו עכשיו.
ובשביל זה אני לא יכול רשת עכשיו שתצטרוך איזה 5, 6, 8 GPU'ים, אז אני נכנס את ה-GPU 1, ואפשר לאמן אותה בעצם ל-GPU 1. רגע שזה ברור, את האמת, פשוט חוזרים על זה 3 פעמים, עוד פעם refinement module, וזהו. אני לא רוצה, אני יכול להיכנס לזה את האמת, אני פשוט חשבתי שזה לא יעניין יותר מדי אנשים. זה מספיק ברור או שדברים ספציפיים שאתה רוצה לשאול על הרשת? לא, לא, זה ברור. משהו אגב, אם אפשר להציע לך, אם אתה רוצה לייצר דאטה סט שלך, אתה ייצור איזשהו קשר עם חברות שמייצרות, אתה יודע, טיבנים כאלה של ארכיטקטורה. אוטוקאד, יש כאלה שלמעשה הם יוצרים לך, אתה יודע, איזשהו מודל של חדרים וכו'. משהו דומה למה שאתה צריך, ואז אתה... כן, עד שבדקנו את האופציה הזאת, יש לנו בעיה... לא התעמקנו בזה יותר מדי, זאת אומרת, עשינו את זה, הסקנו בזה מעט מאוד זמן, אבל הבעיה הייתה עם ה-RGB שלהם. משום מה, ה-RGB שם לא מוסיף מספיק אינפורמציה, ו... זאת אומרת שמה ש-publicly available חינמי, ה-RGB שלהם לא ברזולוציה כזאת גבוהה, וזה מה שעשה לנו בעיות קצת. כן, יש חברות שעושות את זה ועושות את זה ממש טוב, בעיקר ב-outdoor אני מכיר את האמת, אבל זאת אופציה, זאת אופציה שהייתה שם, באמת. במקרה הזה, אבל גם יש את הדאטה סט של בלנדר, לא? שזה דברים שכאילו הוכנו במחשב, זה לא דברים אמיתיים, אבל זה סצנות שמרונדרות ועם RGB מצוין, ודאפ מצוין. אני לא זוכר בעל פה אם הסתכלתי על בלנדר, באמת, אבל קצת זמן מאז שבחרנו דאטה סטים. קשה לנו ספציפית על זה. אני לא זוכר אם בחנו את הדאסט או לא. האמת גם את תכנתי יוניטי יכולים לעזור לך גם כן. זאת שנכון. אני אכתוב בלנדר, נסתכל עליו אחר כך. אכפת לי לקבל זה. טוב. עוד משהו שנעבור לתוצאות הכמותיות? את התהליך הזה הבנתם? זה החלק החשוב פה. זאת אומרת, אני רוצה לראות את התוצאה של רשת שהיא pre-trained, כשאין לנו, אין לנו דאטה סט אמיתי, זאת אומרת, אין לי סריקות ברזולוציה גבוהה לאמן עליהן, אז אני לוקח רשת שהיא כבר מאומנת, או במקרה שלנו אני יכול פשוט לעשות אופטימיזציה לצורה שהיא לא מבוקרת, אז בסדר. אז אני לוקח את הדאטה, את התמונה הזאת שמייצגת את העולם האמיתי, מקטין, מקוונטט, עושה סופר רזולוציה ובעצם עושה השוואה בין זה לזה. כשזה יצא מאיזושהי רשת שלנו או מתחרים, וזה העולם האמיתי. חוץ מזה זה לא מקוונטט, הרכישה פה הייתה, אם אני זוכר נכון, עם שתי מצלמות שעולות $10,000 כל אחת, משהו כזה, זאת אומרת, זה מצלמות יקרות. ברזולוציה גבוהה זה 8K, והאיכות שם היא מעולה, ככה שיכולנו להרגיש בטוחים לעשות ההשוואה הזאת. וטוב, אלה התוצאות. אתם יכולים לראות שהורדנו את השגיאה פי כמה, תלוי איזה מדע אנחנו מסתכלים, אבל אם אנחנו לוקחים את המדיאן ארור, השגיאה היא בסדר גודל יותר קטנה, MSE, MAE, P345, והסיבה לזה היא פשוטה. זה לא שהרשת שלנו הרבה יותר מתוחכמת מה שהם עשו, האמת שרוב הרשתות בתחום כולל שלנו יחסית דומות במבנה. זה לא שהלוס פונקשן שלנו מדהימים ופותרים פה את כל הבעיות בעולם, אלא פשוט כי אנחנו לא מנסים לשחזר את ה... ground truth המקוונטט. אנחנו לא קופים את הקוונטיזציה הזאת, אלא אנחנו מנסים להישאר נאמנים בהנחות שלנו לסצנה שנסרקה. אופס. אז ככה, conclusions, טוב, זה conclusions מהמאמר, זה השורה שאנחנו קצת מתלהבים מעצמנו, new cyclic architecture for image diffusion, state of the art result, והתמונות שלנו שבאמת נראות. התוצאות שלנו שבהן נראות יותר טוב ויזואלית. אגב, זה קצת קשה בתמונות, ברגע שמשחקים על זה בתלת מימד, ובאמת מסתכלים על זה, אז התוצאות באמת נראות הרבה יותר טוב מהגראונד טרוס.
ואולי המסקנה הכי חשובה פה זה שגראונד טרוט הוא לא תמיד מושלם. זאת אומרת, זה סוג של הגרסת weekly labeled של עומק. כי יש לנו את העומק, אבל הוא לא מספיק טוב, ואנחנו עדיין באיזשהו מרדף אחרי לשחזר את אותו עומק שהוא לא מספיק טוב. וזהו, תודה רבה לכם, גם על השאלות, גם על ההערות, וגם על זה שאתם פה, אני מאוד מעריך את, את הזמן של כולם פה. אם יש עוד שאלות, אני אשמח, או הערות, או whatever, אבל לפני זה אני רק רוצה שוב להודות לכם. רציתי, קודם כל תודה על ההרצאה, מעניינת. רציתי להציע דרך אחרת להסתכל על התוצאות הוויזואליות, זה לעשות הטלה. זאת אומרת, לקחת את ה-RGB, שזה כבר יישב לך כל כך יפה, להטיל על זה, ואז אתה יכול לסובב את זה בתת מימד, ואז אתה יכול לראות באזורים שונים באמת את כמה זה מתאים למציאות. נכון, מצד אחד, זה משהו שחשבנו, אבל עד שעשינו את זה גם, הבעיה היא שזה מסתיר את המדרגות ממש יפה. זאת אומרת, אם אתה מסתכל מאותה זווית וזה צבוע, אתה לא רואה את המדרגות, אתה צריך להסתכל מהצד, ואז אתה רואה את המדרגות פשוט לחיים, זה ארטיפקט שאנחנו ממש רוצים להתמקד בו, לא יכולנו להרשות לעצמנו להסתיר אותו. אבל כן, זה רעיון שהגיע לנו האמת די מאוחר בעבודה, גם מישהו זרק לי את זה ובדקתי, ואם זה לא היה מסתיר לי את המדרגות, הייתי מאושר. אוקיי, זה עוזר בעיקר, אני חדד על מה שאמרת, זה עוזר בעיקר בשפות החדות באמת. זאת אומרת, אם יש לי קיר שנגמר באיזשהו שלב ואני רואה את מה שמאחוריו למשל, שם זה ממש עוזר לראות שהקצה נמצא במקום, בהפרשים האלה זה מעולה. פחות בפרטים הקטנים, אבל בפרטים הגדולים זה באמת מוזר. זה גם מאשר חוויה של הסתכלות יותר כיף, כאילו, מבחינת המשתמש, אתה רואה משהו בתלת מימד, באמת כאילו בתלת מימד, כמו לסובב את העצם, אז נותן גם חוויה יותר טובה. בכלל, אם הייתי יכול לשים במאמר גיף, זה היה... אבל כן, אתה צודק לגמרי. עוד מישהו? טוב, אז שוב תודה, משה, אתה... לא, טוב, מעולה, תודה רבה לירן, היה באמת מעניין. תודה רבה. תודה לכל מי שהצטרף. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.